בואו להכין איתי פיתה. דבר ראשון, תיקחו פיתה, שימו מיקרו לחצי דקה, היא תהיה בדיוק, ולבינתיים בצד תוציאו גבינה ותשימו אותה לידכם, תנקו קצת את האזור, ואני לוקח איזה משהו חם שיחמם. אתם יכולים גם להשתמש בתנור, ולבינתיים תיקחו את הפיתה, תוציאו אותה ותחתכו כזה. עכשיו אני אראה לכם. טוב, וחתכתי את הפיצות בצורה כזאת, ועכשיו תיקחו את הגבינה ותעשו כזה דבר. פשוט תיקחו את הגבינה ותפזרו את זה על כל הפיתה. טוב, ושמתי את כל הגבינה, ועכשיו בואו נעבור לפיתה השנייה. טוב, ואחר כך ששתי הפיתות מוכנות, תכניסו את זה לשקע, ואז זה יעבוד. זה קצת מלוכלך כי לא ניקיתי את זה באמת הרבה זמן, אז בואו נכניס את הפיתות שיצאו לנו ובואו נראה את התוצאה. ולבינתיים חשוב לנקות, אז בואו נחזיר את הגבינה למקום, וגם את העטיפות האלה, וננקה קצת את האזור. וזהו. שימו את זה בתנור יותר זמן, נראה לי כפול. פה צריך לשים 4 דקות גם עד שהזה מתחמם. בינתיים תראו, אני מרגיש ממש חמים עם זה. הגבינה קצת נמסה, ובואו נמשיך. טוב, אז תראו איך הגבינה נמסה, ועוד כמה דקות שזה קצת תשרף נוציא את זה. ומי שלא יודע, פתחתי ערוץ בטיק-טוק, אז תירשמו לערוץ, קוראים לזה אילי מחזיר עוקבים הכי מהר, ואני באמת מחזיר עוקבים, אתם אפילו יכולים לראות. טוב, אז זה נראה לי מוכן. עכשיו אני אוציא את זה, וממש תיזהרו למה זה יכול להיות רוצח. אז אני מוציא את זה דבר ראשון מהשקע, נותן לזה כמה דקות, ואז מוציא את המכסה. דבר ראשון זה לוהט, אני רואה את זה, ובואו תראו. טוב, אז ככה זה יצא, ועכשיו בואו נשים בשתי צלחות. צלחת ראשונה, בואו נשים, שמנו, בואו נחליף. צלחת שנייה, שמנו, וזהו. טוב, אז בואו ניתן לזה את החיתוך, נחתוך באמצע לחצי, בצד שני. טוב, אז אני נתתי בחיתוך ממש קטנצ'יק, אז בואו ניתן בטעם. ויצא מטורף, תעקבו לעוד.